Thank you.
שכוונן את העיקרות שמוגעים יותר מדי יש את העיקרות של האינטרציה קונצנט יותר במוקד השני סוג של קטרזיס וכמו שמרגישים שהם נשמעים מה שיש להם להגיד זה שמישהו מחר מגיע שגם יש להם מגשה לנשמעת בגלל ובין התוצאה מתבקים את רשת ובין מולכים מתבקים גם אישון וגם שאין להם בעצם אפילו לעשות את זה שיהיה מטפים